ללוחמי המחתרות, אנשי צבא ההגנה לישראל, כוחות ביטחון ונפגעי הטרור, שנתנו נפשם על הבטחת קיומה של מדינת ישראל. זהו יום של כאב לאומי ציבורי, שבו מתייחד עם ישראל עם זכרם וגבורתם של הנופלים. להורדת הדגל, לחצי התורן ולהדלקת המשואה לזכר הנופלים, קהל יעבור לדום. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, אשר בעמק החולה ובעיקר קיבוץ גדות סבלו רבות מהפגזות ממושכות שגרמו להרס ולנזקים קשים. ב-7 באפריל 1967, כחודשיים לפני מלחמת ששת הימים, נפלו על קיבוץ גדות 350 פגזים. כשיצאו חזרי גדות מהמקלטים, הכל היה הרוס וחורר עד היסוד, קשיים ומדרכות, בתים. עם אבא וגובה ושסק, הבית איננו ואבא רחוק, אמי את בוכה וצוחקת, רביתי למעלה. חזקים ושבפים, הם יוצאים מתוך המטוסים המוחזקים מן הטנקים השרופים. הם קמים מאחורי הסלעים, מעבר לג'ונות ומתוך תעלות הקשר. גיבורים כאריות, עזים כנמרים וקלים כנמרים.